שנה טובה לכולם, 2016 שמח! ראשון לראשון, 2016, בועז פאנר עם התחזית האסטרולוגית היומית. יום עם המון אנרגיה חיובית באוויר, ירח במוזניים, קודם כל שם את העניינים של מערכות יחסים בכלל, מערכות רומנטיות בפרט על הפרק, גם כספים, אבל אנרגיות מאוד חיוביות בשמיים, משולש בעצם למרקורי שמאפשר לנו לדבר ולתקשר בצורה יותר קלילה ויותר נוחה ויותר נעימה היום, וגם בשישית לוונוס שמגדיל את כל עניין הסיפוק והכיף, האוכל, השתייה, החברויות, האהבה, האסתטיקה, כל האספקטים האלה, גם תקשורת וגם האספקטים הוונוסיאנים שדיברנו עליהם הרגע, כולם מוגברים היום ואנחנו יכולים מאוד מאוד ליהנות. אז כל הסיפוקים שדחינו אתמול, אנחנו יכולים בכיף להתפנק עליהם באיזה ברנץ' ככה מפלצתי היום. ומאוד מאוד ליהנות מזה. בערך בשעה אחת בצהריים יש לנו את שיא ההשפעה החיובית של היום, אז זה ממש זמן טוב לצהריים כיפי במיוחד, אבל כבר בלילה אנחנו הופכים להיות הרבה יותר רגישים, אנחנו צריכים לשים לב גם לא להתנהג כמו קורבנות בתוך מערכות היחסים שלנו, לדעת איפה לשים את הקו, לדעת מתי לדאוג לעצמי גם בתוך המשוואה הזאת, כי יש איזושהי נטייה החל מהערב באמת לדאוג לכולם חוץ מלעצמי. אז לשים את זה לב. והדבר החשוב ביותר שאני רוצה לדבר עליו, זה שהיום מרקורי, כוכב התקשורת, כוכב הרעיונות שלנו, נכנס לדלי. הוא יהיה בדלי, הוא יחזור אחורה לגדי, הוא ישוב לדלי לאחר תום נסיגתו. מה כל ההשפעה הדלאית הזאת על מרקורי, שאחרי גם על התזוזה שלנו והניווט שלנו בעולם, אבל בעיקר על הרעיונות שלנו, על הידע שלנו, על איך שאנחנו מתקשרים, המילים שאנחנו אומרים. מה אותה השפעה אורנית, אותה השפעה הדלאית תביא? אז קודם כל היא מביאה לשדרוג. היא הופכת את המחשבות שלנו, את האמונות שלנו, את המילים שלנו, לדברים הרבה יותר מהירים, ולדברים שמותר לנו לשנות ולשדרג. אז אנחנו חייבים להיות גמישים בתקופה הזאת, אחרת אנחנו לא נגדל. ואנחנו יכולים מאוד לשים לב שאנשים שהחזיקו בדעה מסוימת פתאום משנים את דעתם, וגם לנו מותר. בכלל, ההשפעה האורנית היא השפעה מהירה, היא תריץ אותנו קדימה, היא תיתן לנו יכולת לחשוב מחוץ לקופסה בצורה אחרת ומתקדמת, להבין דברים בצורה יותר חברתית, יותר כחברה ופחות כאינדיבידואלים, ולהבין איך ההשפעה שלנו כאחדים בעצם משפיעים על הכלל. אז אנחנו ניכנס לכל העידן חדש הדלאי הזה באיך שנחשוב ונדבר, אז זה יספיק לנו קצת, ואחרי כמה ימים אנחנו נחזור לגדי הכבד והאחראי והמיושן יותר, ואחרי זה כשנעשה שם בדק בית ונראה שהכל מחזיק מים, אנחנו נחזור לדלי. אז מרקורי, ברוך בו אחד לדלי, וברוך בואכם אל השנה החדשה, אל 2016. שתהיה לנו שנה נפלאה. אנחנו נתראה מחר, להתראות.